בעזרת השם, נראה היום, נתחיל תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה סמך א', חלק ראשון. התורה, רבנו קרא לתורה הזאת חדי רבי שמעון, סמך רבי שמעון. רבנו מתחיל את התורה, אומר, על ידי אמונת חכמים יכולים להוציא משפטנו לאור. כי משפט הוא עמוד דאמצעיתא, היינו בחינת דרך הממוצע, שאינו נוטה לימין ולשמאל. וזה זוכים על ידי אמונת חכמים, ולכן כתוב, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. ועל כן על ידי זה יוצא המשפט ברור, בבחינת משפטי אמת. היינו, כי כל הלימודים שאדם לומד, צריך שיקבל ויוצאים מהם משפטי אמת, שלא יהיה בבחינת משפט מעוקל. דהיינו שיקבל וילמוד מכל הלימודים שלומד משפטי הנהגות, שידע איך להתנהג, אין לעצמו, אין לאחרים שמתנהגים לפי דעתו, כל אחד ואחד לפי בחינתו. אבל כשפוגם באמונת חכמים, אזי נידון ביגיעת בשר, היינו במותרות. וכמו שאמרו חכמנו, זיכרונם לברכה, הלוהג על דברי חכמים נידון בצוערות תחת. וכמו שכתוב, ולעג הרבה יגיעת בשר. והיה אחד מחכמי ישראל בתקופת דוד המלך, קראו לו דואג האדומי. אז הבן אומר שדואג האדומי היה לומד בבחינת המותרות, שלא היה מבחינת משפט מעוקל, ועל כן שהיה צריך לפסוק הלכה בדברים חמורים הוא היה טועה בהם, כי הוא לא ידע איך להוציא ולברר את ההלכה האמיתית. והגמרא מספרת שאחד הדברים שהוא טעה בהם, זה היה לגבי האם דוד המלך מותר לו להתחתן עם יהודיה. זאת אומרת, זה נקרא לבוא בקהל השם. המושג הזה שכתוב בתורה, לבוא בקהל השם, זה הכוונה אם מותר לו להתחתן עם יהודיה. השאלה הייתה, יש, התורה גזרה, ומואבי לא יבוא בקהל השם, כל גר צדק שבא ממואב, יש עליו גזרה שאסור לו להתחתן, אסור לו להתחתן עם יהודיה. השאלה הייתה, האם הגזרה הזאת היא גם לגבי מואביה? האם התורה אמרה רק לגבי מואבי, ומואביה לא, או גם למואביה אסור לבוא בקהל השם. לגבי דוד המלך יש בזה נפקמינה, יש לזה משמעות מאוד גדולה לדבר. מדוע? כי סבתא של דוד המלך הייתה רות, הייתה גרת צדק ממואב. ואם הגזרה גם על אישה מואביה שאסור לבוא בקהל השם, זה גם על כל הצאצאים שלה, כל הדורות. אז דוד המלך אסור לו להתחתן עם יהודיה. אז באמת ההלכה לפי האמת, שהגמרא אומרת שזה פסק להלכה שמואל הנביא, מואבי ולא מואביה. כלומר, מואביה כן מותר לה להתחתן עם יהודי, ודוד המלך מותר לו להתחתן עם יהודיה. אבל דואג האדומי, שהוא היה מראשי הסנדרין, אז הוא פסק להלכה שגם מואביה אסור לה לבוא בקהל השם. וזו הייתה טעות. אז הבנו מביא את זה דוגמה לטעות בשיקול דעת, שזה נקרא המותרות. עכשיו נחזור קצת מההתחלה, לראות קצת את מה שרבנו אומר פה, כי למעשה רבנו אומר לנו יסוד מאוד מאוד גדול בהתחלת התורה הזאת. רבנו אומר, הוא מתחיל את התורה, על ידי אמונת חכמים יכולים להוציא משפטנו לאור, דהיינו להיות בחינת משפט עמוד דאמצעיתא, ועל כן יוצא משפט אמת ומשפט ברור. צריך קצת להבין את המושג הזה, מה הכוונה זה משפט אמת, להוציא משפטנו לאור. מה רבנו מתכוון בזה בעצם? כי הרי רוב עם ישראל, אנחנו לא דיינים, אנחנו לא יושבים ודנים את העולם, אנחנו לא פוסקים הלכות, אז מה העניין שלנו בתורה הזאת? אבל באמת, מה שרבנו אומר זה דבר מאוד מאוד מעשי, ודבר ששייך כל הזמן בחיים שלנו, כי באמת אנחנו כן שופטים, ולא רק שאנחנו שופטים, אלא כל יום יוצא לנו הרבה הרבה מאוד דברים לשפוט. מה הכוונה? אנחנו נתקלים בכל מיני מצבים בחיים, אם זה דברים שקשורים לנו לעצמנו, או קשורים לאנשים סביבנו, זה יכול להיות בלימוד, זה יכול להיות בעבודה, זה יכול להיות בתוך המשפחה, שאנחנו נתקלים בכל מיני מצבים, שבעצם אנחנו צריכים לדעת איך להתייחס אליהם. לפעמים יש מקרה, לפעמים אנחנו צריכים, דוגמה בבית, יש ילד שמתנהג לא בסדר, או מישהו בעבודה מתנהג לא בסדר. אנחנו צריכים לדעת איך אני צריך להתנהג לזה. אני צריך לשתוק או אני צריך להוכיח אותו? ואם אני צריך להוכיח אותו, איך אני צריך להוכיח אותו? אני צריך ללכת לחנות ספורט, לקנות מקל בייסבול ולשבור לו את העצמות, או שאולי אני צריך להוכיח אותו בדיבור, בדרך יפה.
אז למעשה אנחנו כל הזמן נתקלים בשאלות האלה, בעצם איך לשפוט את המצבים, את הבני אדם, והרבה פעמים זה גם שאלה שמופנית כלפינו, איך אנחנו שופטים את עצמנו. אדם נניח התנהג במציאות מסוימת, באיזה דרך מסוימת הוא התנהג. עכשיו הוא מתחיל לשפוט את עצמו, הייתי בסדר או לא הייתי בסדר. אז אנחנו, המידה הזאת, העבודה הזאת של משפט, זה דבר למעשה שמאוד מאוד מצוי אצלנו בחיים כל הזמן. זה כל הזמן אנחנו בעצם שופטים. שופטים את עצמנו, שופטים את האחרים, שופטים את המצבים, איך להסתכל עליהם. הבנו אומר שבשעה שאדם מסתכל ושופט, למעשה, יש פה יסוד מאוד גדול. האם באמת הוא מסתכל ושופט את הדברים בדרך נכונה ואמיתית, או שאולי הוא טועה? והנקודה הזאת של לדעת, להסתכל על זה בדרך אמיתית, ולדעת איך להתנהג בצורה נכונה, בכל מיני מצבים, זה יסוד מאוד גדול בחיים שלנו. כי אם אנחנו טועים, אז כל החיים שלנו יהיה איזה שגוררים בעיות אחרי בעיות. כי ברגע שאנחנו לא מתנהגים בסדר, זה כבר גורר, זה תוצאה, זה גורם לאיזושהי תוצאה. דוגמה, יש ילד שמתנהג לא בסדר. אם אנחנו לא יודעים איך לפתור את הבעיה בצורה נכונה ואמיתית, אז מה אנחנו עושים? בעצם הבעיה רק תלך ותהיה חריפה יותר. כמה זמן הייתי באיזשהו עניין בבית, אז היה שם אבא, אתה מאוד קשוח, מרביץ לילד שלו. אז מה הילד עשה? אז הילד, כשהוא קיבל מכות, הוא שתק, הוא פחד, אבל הוא למד, יש בעיות, מה עושים? מרביצים, הוא למד את זה. אבא חינך אותו, חינוך טוב. הוא אמר לו, תראה, כשהילד לא מקשיב לאבא, ואבא מרביץ לו על זה, אז מה הוא לומד? הוא לומד, כשיש בעיות ולא מקשיבים לי, צריך להרביץ. אחרי כמה זמן, אבא סיפר לי, הרבה מתקשר אליו, אמר לו, תשמע, ילד כל היום מרביץ בחדר. אז התחלנו לנסות להבין למה הוא מרביץ בחדר. אמרתי לו, ברוך השם, נתת לו חינוך טוב. הוא עכשיו, בעזרת השם, לאורך ימים ושנים, יהיה לו בעיה, הוא ירביץ. אז זה נקרא משפט מעוקל, כלומר, לא משפט אמת. ככה לא פותרים בעיות. זה דוגמה. אבל באמת זה כל מיני מצבים בחיים שלנו, אנחנו כל מה צריכים לשפוט את הדברים. אדם בעצמו עשה איזה טעות. ברוך השם, אנחנו עושים הרבה טעויות. אנחנו לא, כתוב, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז אנחנו לא צדיקים, אנחנו בני אדם פשוטים, ודאי שאנחנו טועים, עושים טעויות. אנחנו צריכים להתבונן בטעויות שלנו. אחד מהיסודות של התורה ושל הדרך של האמונה ושל הצדיקים, זה תתבונן בה, אבל איך אנחנו שופטים את עצמנו בשעה שאנחנו עושים טעויות? אז אפשר בכל מיני, אפשר לטעות בזה בכל מיני בחינות. מצד אחד אנחנו יכולים להגיד, טעויות לא נורא, בסדר, ככה זה, ולהקל עם עצמנו יותר מדי. ומצד שני, מה שהרבה מצוי, שאדם יותר מדי מחמיר עם עצמו. הוא עשה טעות, אז עכשיו שבועיים הוא מסתובב בדיכאון. אז הוא הולך, הרי, זה, איך זה הולך? אם אדם מחמיר עם עצמו, והוא מסתכל יותר מדי בכובד נפשי על הדבר הזה, אז אחרי 10 טעויות כאלה, הוא כל פעם מעמיס עוד כובד, עוד כובד, עוד כובד, אחר כך הוא הולך לקבל כדורי הרגעה. אז הוא צריך קלונקס או רסיטל בשביל להרגיע את עצמו. למה הוא כבר עצבני, כבר עם מה שקורה איתו. השורש של כל זה, זה שאדם לא מסתכל בצורה נכונה על הדברים. וצריך לדעת, יש כזה בחינה שנקראת, יש כזה דבר שנקרא משפט אמת. מה זה משפט אמת? מה היסוד של משפט אמת? היסוד של משפט אמת זה, איך הקדוש ברוך הוא רוצה שתסתכל על הדברים. כי האמת בעולם, יש אמת אחת, התורה שלנו זה אמת. לכן אנחנו אומרים, תורת אמת נתן לנו. צריך לדעת שזה יסוד מאוד גדול. לכאורה אנחנו, ברוך השם, אומרים את זה, בכלליות אנחנו מאמינים בזה, אבל צריך להתבונן. יש בזה יסוד מאוד גדול. מדוע? כי מצד השכל אפשר להגיד הרבה הרבה מאוד סברות ורעיונות והסתכלויות והשקפות שהן יכולות לראות מאוד מאוד אמיתיות לפי השכל. איך אנחנו יכולים לדעת אם זה אמת או לא אמת? תבדוק אם התורה אומרת, מסכימה עם זה או לא מסכימה עם זה. אם התורה מסכימה עם זה, זה אמת. אם התורה לא מסכימה, זה שקר. אפילו שאנחנו לא מבינים. יש אנשים אומרים, מה הבעיה שיהודית חתן עם גויה? תראה, היא בחורה טובה, יש לה מידות טובות, דרך ארץ. הוא בא עכשיו בסדרה, היה כזה מקרה לאחרונה, בסדרה טענות הוא בא אליי. תשמע, מה הבעיה? ממש בחורה טובה, צנועה,
מתנהגת אליי יפה. אמרתי לו, תשמע, אתה צודק, הכל אתה צודק. אבל מה אני אשאל אותך, התורה מתירה לך להתחתן עם גויה או לא מתירה לך? אמר לי, על כמה שאני יודע, לא. אמרתי לו, אני מכך, זה שקר. זהו, זה לא משנה מה שתגיד. תגיד 1,000 נימוקים שהדבר הזה כן טוב, כן חיובי וכן הלאה, הלכה למעשה אם התורה אומרת לך לא, זה האמת. אז לכן, עניין האמת בחיים שלנו, שהוא בעצם נותן את כל הברכה עם הזמן, ונותן את כל הברכה עם הזמן זה, כשאדם זוכה לעשות משפט, שהמשפט הזה זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אבל פה אנחנו מתעוררים פה בשאלה, שרבנו למעשה מדבר על זה בשיחות הר"ן. אם זה דברים שכתובים בשולחן ערוך, אז בסדר, אוקיי, זה כתוב בשולחן ערוך. כתוב בשולחן ערוך שספר זה לא מוקצה בשבת. אז זה האמת, זה לא מוקצה בשבת. מותר לי לעיין בו, מותר לי לשים אותו במקום, אין בעיה עם זה. פלאפון זה מוקצה בשבת. אז מה שכתוב בשולחן ערוך, לאט לאט, אנחנו לומדים, שואלים, קוראים בספר, מבררים את זה, אנחנו לומדים לדעת מה נכון ומה לא נכון, זה כתוב בשולחן ערוך. אומר רבנו, אבל יש את החלק החמישי של השולחן ערוך, מה שלא כתוב, הדברים שלא כתובים, שם אנחנו צריכים לדעת מה האמת, אבל זה לא כתוב בשום מקום, ואי אפשר בכל מקרה ובקצב ללכת לשאול מישהו שאלה. עכשיו, קם ברוך השם, רובן קם בבוקר, היה לו איזה סיבוב בבורג בבוקר, לא כל כך היה לו מצב רוח טוב, האישה אמרה לו איזה דיבור, ולמרבה המזל, רוב הצלחות אצלהם בבית זה צלחות חד פעמיות, אז הוא זרק צלחת חד פעמית, אז הנזק לא כל כך גדול, אבל אם זה היה צלחת חרסידה, זו הייתה בעיה גדולה, אז אני יודע במי זה היה פוגע, ומה זה היה עושה, הדבר הזה. אז עכשיו הוא בא ואומר, רגע, מה האמת? שהייתי צריך לזרוק עליה את הצלחת, או לא הייתי צריך לזרוק עליה את הצלחת? מה, הוא רוצה לדעת משפט אמת, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? תראה, היא לא שמה לב, אני קמתי מסובב קצת הבוקר. רגע, זה קורה? זה קורה לכל אחד. מה עכשיו היא מדברת אליי, לא יפה שאני קמתי מסובב? אז זה נכון? באמת, אולי ככה פותרים בעיות? אולי שהאישה לא מדברת יפה, אולי הפתרון האמיתי זה לזרוק עליה צלחת. ובפרט שעכשיו זה צלחות חד פעמיות, אז זה לא נזק כל כך גדול. אז הוא בא ושואל, השאלה, זה אמת או זה לא אמת? זה, אני אומר, זה קצת כמובן בבדיחותה, אבל בעצם אנחנו כל הזמן נמצאים במצב הזה שאנחנו צריכים לדעת איך להתנהג בכל מיני מצבים בחיים שלנו. הרבן אומר שבשעה שאדם יודע שהוא זוכה לדעת איך להוציא משפט אמת, הרבן אומר זה עצות נכונות, אמיתיות, ורבי נתן מוסיף על זה, וברגע שלאדם יש עצות נכונות ואמיתיות, צריך לדעת, עיקר ההצלחה של האדם בחיים, זה לא כמה הוא חכם, אלא כמה הוא יכול להוציא לחיים שלו עצות אמיתיות ונכונות. זה עיקר ההצלחה. כי אדם יכול להיות חכם מאוד גדול, ויש לו ממש רעיונות, וכל מיני דברים שהוא יודע ומבין. תשאל אותו עכשיו שאלה על החלקיקים בגלקסיה שנמצאת לידינו, שזה לא כל כך רחוק. הגלקסיה השכנה שלנו זה לא כל כך רחוק. זה בערך 5 מיליון שנות אור, זה לא כל כך סיפור גדול. אבל הוא יכול להגיד לך איזה חלקיקים יש שם. ואם אפשר, הוא יודע אם אפשר לגדל פרחים בירח. הוא מבין את סוג האדמה, הכל הוא יודע. אבל הלכה למעשה בחיים שלו, יש לו איזה שאלה איך להתנהג, הוא לא יודע. אז אומר רבי נתן, אז כל החוכמה שלו בעצם חסרה את העיקר. כי העיקר זה, אנחנו ברוך השם, אנחנו חיים בעולם הזה, ואנחנו בעולם העשייה, וכל הזמן אנחנו נתקלים בשאלות, איך אנחנו צריכים להתנהג, ומה אנחנו צריכים לעשות, ואיך להתמודד עם דברים. לכן, מה שרבנו אומר, להוציא משפט אמת, זה יסוד מאוד מאוד גדול בחיים שלנו. זה לדעת את העצות הנכונות והאמיתיות, איך בכל דבר ודבר, איך להתנהג. זו שאלה גדולה מאוד, איך אדם זוכה להוציא משפט אמת? שיהיה לו באמת עצות ברורות, עצות אמיתיות, שעל פיהם הוא ידע איך להתנהג בחיים. הרי המצבים שאנחנו נתקלים בחיים, ביום יום שלנו, הם מצבים רבים. אז אפילו אם בעניין מסוים ידענו איך להתנהג, מה זה אומר עכשיו לגבי השלב הבא? אדם יש לו בעיה בעבודה, אני צריך לעזוב את העבודה, לא צריך לעזוב את העבודה, אולי אני צריך ללכת להרביץ לבעל הבית שמעצבן אותי, מה צריך לעשות?
ומיד אחרי זה עוד נקודה, עוד עניין שהוא צריך לשפוט. אז פה מתעוררת השאלה, איך אנחנו יכולים לדעת, או איך אנחנו יכולים בעצם לפעול, שההסתכלות שלנו, האמונה שלנו, תהיה בבחינת משפט אמת, ולא משפט מעוקל. זה בפשטות, פשטות, אנחנו יכולים להבין שצריך פה סייעתא דשמיא מאוד גדולה, לדעת מהם העצות הנכונות והאמיתיות, בכל מיני מצבים של החיים שלנו. אדם צריך פה שמשמיים יעזרו לו, כי אם לא, אם אין לו עזרה משמיים, ודאי שאנחנו נטעה, והרבה נטעה בכל מיני מצבים של החיים שלנו. למעשה זה סוד. איך אדם יכול לזכות למשפט אמת? וזה מה שרבנו מגלה לנו פה בתורה. רבנו אומר, על ידי אמונת חכמים יכולים להוציא משפט אמת. מה הכוונה? ומיד נתבונן, מה זה נקרא אמונת חכמים? אבל פה רבנו אומר, למעשה זה חידוש, זה חידוש גדול מאוד, שכשרבנו אמר את הדבר הזה, זה מכוח השגה עצומה מאוד, הוא ידע להגיד לנו את הדבר הזה, כי זה לא דבר שברור איך זה תלוי בזה. שאם יהיה לנו אמונת חכמים נכונה ואמיתית, כמו שנדבר בעזרת השם, אז על ידי זה אנחנו זוכים למשפט אמת. זאת אומרת, משפט האמת תלוי במשהו. במה הוא תלוי? הוא תלוי באמונת חכמים. אומר רבנו, כפי כמה שאדם זוכה לברר את העניין של אמונת חכמים, כך יכולים להוציא את המשפט שלנו, משפט אמת. זה תלוי בזה, זה היסוד, הבסיס של שנזכה לדעת עצות אמיתיות, ברורות, איך להתנהג בחיים שלנו, איך לשפוט דברים בחיים שלנו, איך להתמודד עם בעיות שאנחנו נתקלים, כל זה תלוי בעצם ביסוד, היסוד של הדבר זה נקודה של אמונת חכמים. כך אומר רבנו. אז פה מתעורר את השאלה, מה זה נקרא אמונת חכמים? שרבנו אומר שאמונת חכמים בונה אצל האדם את השכל הישר ואת המשפט האמיתי, השאלה מה הוא מתכוון? מה זה נקרא אמונת חכמים? ובאמת בעניין הזה של אמונת חכמים, יש הרבה דרגות בדבר הזה. זה לא דבר אחד, זה אלא באמת זה סולם מוצב ארצה וראשו בשמיים. זאת אומרת, יש בזה הרבה מאוד, הרבה מאוד בחינות בעניין של אמונת חכמים. אבל נתחיל קודם כל מהיסוד של אמונת חכמים. מה הדבר היסודי, ורק נראה מה, איך בונים את ה... איך זה נבנה העניין של אמונת חכמים? היסוד של אמונת חכמים זה שקודם כל נדע, התורה אמת ומשה אמת. זה היסוד. קודם כל, אדם צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא מצד רחמיו, חסדיו, הוא נתן לנו תורת אמת. ואיך הוא נתן לנו את התורה? הוא נתן לנו את התורה על ידי משה רבנו. ומשה רבנו, כתוב בזוהר הקדוש, בכל דור ודור יש את משה רבנו. הכוונה שבכל דור ודור יש צדיקים שכמו שמשה רבנו הוא עלה לשמיים וקיבל את התורה, זה לא שמשה רבנו היה איש חכם והבין וישב וכתב את התורה. יש כאן היום במשך ההיסטוריה היו אנשים שהיה להם קצת שכל, היו הולכים לעשות התבודדות, תלוי גם איך היו עושים את ההתבודדות, חוזרים עם תורות שלמות, רעיונות, פילוסופיות, השקפות שלמות. למשל, מי שיודע איך הנצרות התפתחה, זה סיפור שכתוב בגמרא, הסיפור של הנצרות. אז זה מובא בגמרא, אבל איך האסלאם התפתח? אז סיפר לי מישהו לפני כמה זמן, הוא חקר קצת את הנושא הזה. אז אותו הנביא שלהם, מוחמד, מה הוא עשה? הוא הלך למדבר, הלך על מדבר, איפשהו בערב הסעודית, שם באזור הזה, שם הלך למדבר, איך שהוא מצא את זה לבד, או שמישהו נתן לו כמה פטריות טובות, ועבר איזה מסע, איזה מסע, שם במסע הוא הבין שמישהו דיבר איתו, הוא לא יודע שזה שינדלה דיבר איתו, הוא חשב שזה הקדוש ברוך הוא דיבר איתו, ירד עם תורה שלמה לעולם, עכשיו יש כמה מאות מיליונים, אולי יותר, שמאמינים שבאמת הוא קיבל תורה משמיים, הוא קיבל תורה מפטריות, הוא לא קיבל תורה משמיים, איזה הזיות היו לו שמה, וזה, אנשים שיש להם הזיות, הם יכולים לחזור עם תורות שלמות, אז זה הכוונה, משה אמת ותורתו אמת, היחידי שבאמת קיבל תורה משמיים זה משה, לא אף אחד, לא האיש ההוא ולא מוחמד ולא כל מיני בעלי השגות. לפני שנים יצא לי לקרוא על איזה מי הם אדם בעולם, גם כן אמר שהיה לו התגלות אלוקית, חזר עם השגות, עם דעות. אז היסוד של אמונת חכמים זה משה אמת ותורתו אמת. מה הכוונה משה אמת? שבאמת משה לא כתב לנו את התורה מצד החוכמה שלו, אלא משה כתב לנו את התורה, נתן לנו את כל החוכמה, ההלכות, המצוות, הוא נתן לנו מצד שהקדוש ברוך הוא אמר לו את זה.
זה לא החוכמה של משה, זה הענווה של משה. מכוח תיקון המידות שלו, אז משה רבנו היה בכזה ענווה, אפשר היה להעביר את התורה על ידו. אבל אנחנו רואים כל התורה, מה כתוב, מה זה כל התורה? וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, איך תגיד להם, כך וכך. משה, הקדוש ברוך הוא דיבר 40 שנה, הוא דיבר עם משה רבנו, שיש שאלה בגמרא, מסכת חגיגה, באמת איך הייתה קבלת התורה? האם שמשה רבנו עלה להר סיני ל-40 יום, הוא קיבל את כל התורה, את כל המצוות, או שהוא קיבל חלק, ואחר כך הוא קיבל יותר. עכשיו מה כתוב? שהוא קיבל את כל המצוות. בהר סיני הוא קיבל את כל המצוות, אחר כך באוהל מועד, וכל 40 שנה, כל פעם הקדוש ברוך הוא היה מגלה לו, מלמד אותו עוד פרט במצווה, אבל את המצוות בכלליות הוא כבר קיבל בהר סיני, אחר כך את הפרטים הוא קיבל במשך ה-40 שנה באוהל מועד. אז זה כל התורה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל. אז זה היסוד הראשון של ההסתכלות, ההשקפה הנכונה, של אמונת חכמים זה, היסוד הראשון שלו, זה קודם כל, אדם רוצה להתחבר עם נקודת האמת, תדע, כמה שתזכה להאמין, משה אמת ותורתו אמת, זה היסוד הראשון של אמונת חכמים. אבל מה? אבל זה באמת לא מספיק. זה היסוד כן, אבל זה לא מספיק. מדוע זה לא מספיק? מכיוון שכתוב הרבה בספרים הקדושים, בזוהר, בכתבי רבנו ארי, ובעוד הרבה ספרים, כתוב שחייב להיות בכל דור ודור, או על כל פנים לפחות אחת לכמה דורות, צריך להיות חידושי תורה, לדברי תורה חדשים. לא דברים שלא כתובים בתורה, לא נלמדים מהתורה. הכל חייב לצאת מתוך התורה. אבל צריך להיות הבנות, הלבשות, גילויים חדשים של התורה, שיהיו מתאימים לדורות שלנו. ונסביר קצת למה זה חייב להיות הדבר הזה. אומר רבנו אריה הקדוש, שכל דור באים נשמות אחרות לגמרי. הנשמות של הדור שלנו, וממילא גם הניסיונות, הדברים שאנחנו מתמודדים בדור שלנו, לא דומים למה שהיה לפני 100 שנה. בוודאי ובוודאי לא שייך, לא דומה למה שהיה לפני 200, 300 וכן הלאה בהיסטוריה. מי שקצת מכיר את ההיסטוריה יכול לראות. זה היה, בפשטות העולם זה עולם אחר לגמרי. היום, ככה כל דור, כל 40 שנה זה נקרא דור חדש. אבל זה היה בהיסטוריה. עד הדור שלנו כל 40 שנה היה דור חדש. עכשיו זה כל 4 שנים זה דור חדש. לכן באייפונים זה כל הזמן דור אחד, דור שתיים, גם זה יש בזה רבז, שכל אייפון זה כבר דור חדש. לפני כמה זמן ניגש אליי איזה בחור בן 25, סיפר לי על בעיה של אח שלו, הוא בן 17. אז הוא אומר לי, הבחור בן 25 אומר לי, תשמע, אני לא מבין אותו, הוא דור אחר לגמרי. אז מזה למדתי שכל 8 שנים זה כבר דור אחר ודאי. אבל רק דיברנו, אז הסבנו שזה אפילו כל 5 שנים, אז הוא רחוק מאח שלו כבר 2 דורות, לא דור אחד. לא מבינים את זה. באמת, זה הנהגה של הקדוש ברוך הוא שעושה שינויים מאוד מאוד גדולים בעולם. זה לא אנחנו עושים את זה. זה באמת מהשמיים יורד כזה בחינה שכל העולם משתנה במהירות עצומה, אנחנו אפילו לא שמים לב איזה מהירות העולם משתנה. היום כמעט קשה לדבר, לחשוב על העולם בלי מחשבים, בלי אינטרנט. מי יכול לחשוב על זה? מי שזוכר, האינטרנט הוא בסך הכל בן 10. בסך הכל 10 שנים יש את האינטרנט. הפלאפונים, כמה שנים יש את הפלאפונים? היום, מי יכול לחשוב בעצם לתפקד בעולם בלי פלאפון? זה נראה אפילו מוזר. שמתם לב מה שמישהו פעם שהתקלקל לו פלאפון, או שנאבד לו פלאפון, מה קורה לו? הוא מרגיש כאילו איזה איבר חסר לו. זה בלעדיו היום, דבר ראשון, שאדם יוצא מהבית, הוא מיושש בכיסים עם הפלאפון יחד איתו. אם הפלאפון לא איתו, איך הוא יביא תקשורת עם כל העולם? זה בן אדם מאבד את האיזון שלו ברגע שיהיה לו את הפלאפון שלו. ואנחנו לא יודעים שכל זה מהירות עצומה איך שזה נכנס לעולם שלנו. אני זוכר שיצאו הפלאפונים הראשונים, מישהו מהמשפחה הביא לי במתנה פלאפון אחרי שנה שזה יצא, זה היה לפני 27 שנים בערך. זה היה כמעט בגודל של מכשיר קשר צבאי, הפלאפונים הראשונים. היה לי איזו שיטה שהייתי צריך לתקתק איזה 15 מספרים כדי להגיע לאיזה מספר, וזה היה חידוש עצום. היום, הבן אדם בלחיצה, אם זה לא עובר, לא מתקשר מיד, הוא מיד מגיש תלונה, אתה מתחיל לצעוק על חברה, על סלקום, על זה. השינויים הם כל כך מהירים, כל כך מהירים. אומר רבנו אריה הקדוש, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. מדוע יש שינויים כל כך בעולם? מה הסיבה? אז היינו בפשטות, היינו אומרים, ברוך השם, יש מדענים, חכמים, מייצרים את כל זה. אומר רבנו אריה הקדוש, בוודאי שזה לא כך. אלא,
כשמגיעות נשמות שצריכות מציאות כזאת, הקדוש ברוך הוא מגלה את המציאות הזאת לעולם. אם יש נשמות שצריכות עכשיו דור של אינטרנט בשביל התיקון שלהם, אנחנו לא יודעים למה, אבל צריכים את זה, צריכים מחשבים, צריכים פלאפונים, צריכים דור עשירי באייפון, אז הקדוש ברוך הוא יוריד כזה דעת לעולם. אם הם לא צריכים את זה, הקדוש ברוך הוא לא מוריד דעת לעולם. אז אנחנו חוזרים בסך הכל, 40 שנה אחורנית, אז אני זוכר שהייתי ילד, עד היו מחלקים את החלב, היה מישהו שהיה מסיע לנו את החלב ליד הבית בבוקר, היה כזה החלבן של השכונה, היה מביא לו את החלב. היום, מי יכול לחשוב בכלל על כזאת מציאות? זה, אם הדור שלנו היה צריך, התיקון שלו היה צריך להיות עם עגלה וסוס, אז היינו עם עגלות וסוסים, בלי שום שכלול טכנולוגי. אומר רבנו אריה הקדוש, כל השורש של כל מה שקורה בעולם, כולל כל הטכנולוגיה והמדע, וכל מיני מאורעות שקורים בעולם, הנקודה העמוקה שמה, הקדוש ברוך הוא עושה את זה, בגלל שזה צורך תיקון הנשמות של הדור. אז הגילויים, כל הבחינות של הגילויים והמציאות של העולם, זה לפי מה שהנשמות צריכות, מה שהנשמות צריכות לעבור, כדי להגיע לתיקון שלהם. אז לפי זה הקדוש ברוך הוא מגלה ומנהיג את העולם. זה אנחנו יכולים לראות, שהשינויים בעולם, מדוע? כי יש שינוי בנשמות, יש שינוי בתיקונים. לכן, תיקונים שהיו לפני 100 שנה, 200 שנה, 300 שנה, אנחנו נלך אחורנית, ואדם יגיד, אני רוצה לעשות תשובה, אני פותח ספר של אחד הקדושים, מלפני 300 שנה, הוא כותב שם עצות, דרכים, איך לחזור בתשובה, אני יודע שהוא היה אדם מאוד צדיק, אני מקיים את זה. השאלה אם זה אמת או לא. בדור שלנו זה לא אמת. מדוע זה לא אמת? לא כחסר משהו בספר של הצדיק. הספר של הצדיק זה קודש הקודשים, אבל זה התאים לנשמות שהיו לפני 300 שנה. היום, לנשמות שלנו, זה לא מתאים מה שכתוב שם. אחד הדברים שרואים את זה בצורה מאוד בולטת, זה היה הארי הקדוש, שכולנו מסכימים, תודה רבה. כל מה שהוא אמר, הבן איש חי כותב, כל תורת רבנו הארי הקדוש, זה מפי השכינה. מי גילה לו את כל הסודות האלה, את כל הדרכים האלה? אליהו הנביא, נשמות של צדיקים. רבנו הארי הקדוש אמר, אני בלילה יכול ללכת לעלות למעלה, לאיזה ישיבה שאני רוצה. אני יכול ללכת לישיבה של יונתן בן עוזיאל, של רבי אליעזר בן הורקנוס, אני יכול ללכת להיכל של המשיח. אני לומד שם התורה. הארי הקדוש ודאי מקובל היום בוודאי אל כל חכמי וצדיקי ישראל, ודאי שכל התורה שלו זה תורת אלוקים חיים בוודאי, מפי השכינה, כך אומר הבן איש חי, ואין בזה שום ספק. אם אנחנו נפתח את העצות, את הדרכים של התשובה, שרבנו הארי הקדוש אומר, אז היום רק אדם יתחיל לקרוא את העמוד הראשון של העצות שלו, מה אדם צריך לעשות בשביל לחזור בתשובה, וכבר, כל אחד בדור שלנו כבר התחייב לעוד איזה שישה גלגולים לבוא. כי לא מספיק זמן בגלגול הזה לעשות רק תעניות על מה שאנחנו צריכים לעשות תעליות, זה לא יספיק כל הגלגול, לא, ודאי לא יספיקו. צריך איזה 250 שנה, זה שש גלגולים לפחות. אדם כבר התחייב בשש גלגולים. אז מה, אז הקדוש ברוך הוא עושה לנו דרך שאנחנו לא יכולים לעמוד בה? התשובה היא, זה לא כך. בדורו של רבנו הארי, וגם קצת אחריו, הנשמות היו יכולים לעמוד במה שרבנו הארי הקדוש אומר. אבל עכשיו זה כבר עולם אחר לגמרי. זה מציאות אחרת לגמרי. לכן התורה צריכה להתחדש בעם ישראל. וצריך לדעת פה דבר, לחדד דבר. התורה לא משתנית אפילו לא באות אחת. אז מה מתחדש בתורה? גילויים חדשים בתורה מתחדשים. עד כל דור ודור באים צדיקים שמגלים עוד הבנות, עוד השגות, עוד פנים בתורה שלא היו יודעים קודם. ולמה הם לא היו יודעים קודם? כי קודם לא היו צריך את זה, קודם לא היו צריכים את זה, ועכשיו כן צריכים את הדבר הזה. לכן, העניין הזה שרבן אומר פה אמונת חכמים, אמרנו שהיסוד זה לדעת משה אמת ותורתו אמת. אבל צריך לדעת, אנחנו גם צריכים לחפש ולבקש את הצדיקים שקשורים עם הנשמות שלנו, שיכולים לתת עצות לנו במקום שבו אנחנו נמצאים. לכן, רבנו כותב, בתורה האחרונה, בחייו של רבנו, זה תורה חטא חלק שני בלכותי מוהר"ן, וכמו שהזכרנו את זה בעבר, התורה הזאת, תמיד בברסלב היום אומרים שזה הצוואה של רבנו. רבנו אמר את התורה הזאת שבועיים וחצי לפני פטירתו. זה היה ראש השנה האחרון בחיי רבנו, ורבנו ידע שהוא עומד להיפטר מן העולם, ואז הוא אמר תורה, במסירות נפש מאוד גדולה אמר את התורה, כבר היה מאוד חולה, אז התורה הזאת, זה למעשה הצוואה של רבנו. תורה מאוד ארוכה עם המון פרטים. אחד הדברים שרבנו אומר ומדגיש שם בתורה,
וצריך לחפש ולבקש מאוד מאוד צדיק הזה שיעזור לנו לברר את המדמה שלנו. מה זה המדמה שלנו? המדמה שלנו זה משפט מעוקל. זה המקום שאנחנו לא יודעים לשפוט את הדברים בצורה נכונה, זה נקרא המדמה. צריך לתקן אותו, להביא את המשפט המוטעה, להביא אותו למשפט אמת. אז שם הרבנו אומר, וצריך לחפש מאוד מאוד, ולבקש מאוד מאוד, צדיק הזה, שהוא יוכל לברר לנו את השכל הנכון, איך להסתכל על הדברים. אז זה למעשה קשור למה שרבנו אומר פה, אמונת חכמים, שיש צדיקים שהקדוש ברוך הוא מגלה להם את התיקונים של הנשמות של הדור הזה, בכל דור ודור, מגלה להם את התיקונים של הנשמות של הדור הזה, ואז הם יכולים להדריך אותנו ולהביא אותנו באמת למקום האמיתי. לכן, בתוך מה שרבנו אומר פה, אמונת חכמים זה, צריך גם לבקש, וכמו שנראה בהמשך, ההצעה הראשונה זה, ממש להתפלל לקדוש ברוך הוא. תקרב אותי לצדיקים כאלה, שבאמת יכולים לברר לי את הדעת האמיתית, שאני לא אתאה ולא אתבלבל במציאות שלי. כך זה מקובל בכל ישראל, שלמעשה התחיל שלב חדש בכל העניין הזה, מתקופת הבעל שם טוב. הבעל שם טוב זה ידוע, שהוא גילה למעשה דרך חדשה לגמרי, הבעל שם טוב. ואחר כך התלמידים של הבעל שם טוב, ובפרט רבנו, שהוא היה כידוע, היה הנכד של הבעל שם טוב, הוא ממש רואים, הוא דיבר לדור שלנו. רבנו ממש מדבר אלינו. אנחנו קוראים ספרים קדושים מאוד, אבל האדם אומר, תשמע, זה לא שייך לי, אני רואה, אני לא מתחבר עם זה. אבל זה פלא גדול, כמה נשמות מרגישות שמחוברים עם רבנו. כי רבנו דיבר אלינו במקום שבו אנחנו נמצאים. סיפרתי לפני קצת יותר משנה, בא אליי קרובת משפחה שלי, שברוך השם ככה מתחזקת, רגל פה, רגל שם, כמו הדור שלנו ככה, מדדים, זה נקרא אפרוח המדדה, יש סוגיה בגמרא, אפרוח מדדה. עכשיו, נספר את הסוגיה הזאת. יש שם, הגמרא אומרת, יש שובח, ובשובח הזה יש אפרוחים. ואנחנו רוצים לדעת, עכשיו אנחנו מצאנו אפרוח מדדה, מדלק שם, בליד השובח. הגמרא שואלת, איך נדע? האם האפרוח הזה מהשובח הזה או לא מהשובח הזה? עכשיו, מה זה משנה אם הוא מהשובח הזה או לא מהשובח הזה? שם הגמרא מביאה את זה לעניין הלכות יום טוב. זה הלכה והלכות יום טוב, הגמרא שם דנה בזה. אומרת הגמרא, עד 60 אמה, 60 אמה זה 30 מטר, עד 30 מטר מהשובח, האפרוח הזה שייך לשובח. אם הוא מעבר ל-60 אמה, מעבר ל-30 מטר, הוא לא שייך כבר לשובח הזה. ככה הגמרא אומרת, הגמרא פסקה לנו, יש גבול, אפרוח, ברוח הקודש הם יודעים, אפרוח של שובח מסוים, מתרחק מהשובח עד 30 מטר, יותר מ-30 מטר הוא לא מתרחק, סתם ככה, שואלים שאלה, מאיפה אתם יודעים את זה? אולי האפרוח קיבל שיגעון והולך 65 אמה, אומרת לו, אפרוחים מקיימים את ההלכה, האפרוחים יודעים, אפרוח מהשובח הזה יודע, יש לי הלכה, לא להתרחק יותר מ-60 אמה מהשובח, בסדר, הגמרא אמרה לנו את ההלכה, ברוך השם, הכל התיישב על דעתנו. באה, הגמרא מספרת, באה אחד מחכמי הגמרא, רבי ירמיה. ורבי ירמיה אוהב לשאול שאלות מפולפלות. רבי ירמיה אמר, זה ההלכה, לאפרוח יש 60 אמה, גבול. אז הוא שאל אותם רבי ירמיה, מה יהיה הדין אם אנחנו מוצאים אפרוח רגל אחד מחוץ ל-60 אמה, רגל אחד בתוך ה-60 אמה. מה הדין, הוא שייך לשובח או לא שייך לשובח? אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, שבשעה שהוא שאל רבי ירמיה את השאלה הזאת, גירשו אותו מבית המדרש. אמרו לו, זה מה שנשאר לך לשאול, מי ימצא אפרוח, רגל אחד, מה אנחנו נלך עם מטר, נסבל בדיוק את הגבולות, וביום טוב נמצא אפרוח בדיוק, שעובד רגל אחד פה ורגל אחד פה. אמרו לו, זה כבר, אין לך כבר מה לשאול יותר שאלות? אומרת, גירשו אותו מבית המדרש. הרגע, בסוף המסכת, מספרים שהיו כמה שאלות שהם לא ידעו, שאלו את רבי ירמיה, שלחו לו מכתב, שאלו אותו, הוא ידע להם לענות, החזירו אותו לבית המדרש. אומר, זה הסיפור. אומר רבנו ארי הקדוש בשער הגלגולים, אומר דבר נורא מאוד. אומר, רבי ירמיה היה חכם מאוד מאוד גדול. באמת, חכם גדול מאוד, זה מה שמעניין אותו עכשיו, אפרוח, מי ימצא אפרוח, רגל אחד בתוך ה-60 במה, רגל אחד בתוך ה-60 במה. מי ימצא כזה דבר? אומר, הוא שאל אותם שאלה על פי הסוד. הוא לא שאל אותם שאלה על פי הפשט. הוא אמר להם, בפרוחים זה נשמות ישראל. 60 אמה, על פי הסוד, זה המרחק שמתרחים מהקדושה. מה יהיה הדין
אם יש נשמות, רגל אחד בקדושה, רגל אחד בחוץ. הם לא הבינו שהוא שאל אותם שאלה כזאת עמוקה, החכמים. אומר רבנו אריה הקדוש, זה דבר נורא. אומר, היה לו ביזיון ששלחו אותו מבית המדרש. ועל כן, ככה אומר, ועל כן, במטיפת הדרכיה, בשמיים, רבי ירמיה אחראי להכניס את מי שראוי להכניס אותו לישיבה של מעלה. הוא עומד שם בפתח, והוא יודע מי יכול להיכנס, מי לא יכול להיכנס. למה? אומר רבנו הרי קדוש, בגלל הביזיון הזה שהוא קיבל, אז הוא קיבל משרה מיוחדת בשמיים. אף אחד לא מכניס לישיבה של מעלה חוץ מרבי ירמיה. אבל מה ששאל רבי ירמיה, אמר רבי ירמיה, בדור האחרון יהיו אפרוחים, כל נשמות ישראל זה אפרוחים, אין לנו כוח של תרנגולים, בדדים אנחנו, איכשהו מקפצים, מנסים לקפץ, פה מצווה, שם מצווה, הולכים פעם להתפלל, פעם כן, פעם לא, כל מה שעובר עלינו, אז אנחנו אפרוחים, אז אומר רבי ירמיה, אני יודע, שבדור האחרון יהיו אפרוחים כאלה, רגל פה ורגל שם, הוא שאל מה הדין שלהם, הם קשורים לשובח, הם קשורים לקדושה או לא קשורים לקדושה, אז על זה הם לא הבינו, אז גירשו אותו. אבל באמת הלכה למעשה קשורים. זה אפילו רגל פה, רגל שם. היום הקדוש ברוך הוא קושר רק בכל נקודה, הקדוש ברוך הוא קושר את האדם. לכן צריך עצות, היו דורות, זה לא היו תרנגולים, היו דורות שהם היו שברים, היה להם כוחות נפש עצומים. היום הדור שלנו זה עם חולשות מאוד גדולות. לכן הבעל שם טוב, אבל שם טוב, תלמידיו, בפרט רבנו, באו וגילו לנו, עכשיו הם גילו לנו עניין אחר לגמרי. ובאמת, יש דבר פילי בדבר הזה. הנשמות מרגישות את זה. הנשמות מרגישות מי מדבר אליהם ומי לא מדבר אליהם. זה משהו פנימי, זה איזשהו איתות פנימי שהנשמות מרגישות. לפני, התחלנו לספר, לפני יותר משנה, התקשרה אליי קרובת משפחה שלי, שהיא פרוח מדדה, פעם פה, יכולה ללכת לכותל ולגמור ספר תהילים בבחיות נוראיות, וללכת אחר כך לפאב, זה לא יודע, במוח שלה זה לא סותר, זה האפרוח, ברגל פה, רגל שם. אז היא מתקשרת אליי, והיא שואלת אותי שאלה, אומרת לי, תגיד, מה עשה רבי נחמן באיזה פאב? היא אומרת לי, איזה פאב, אני לא מכיר, ומה הוא עשה ביום חמישי, מ-10 בלילה עד 2 בלילה, מה הוא עשה שם? איך שהיא שאלה אותי את השאלה הזאת, אני קצת ניבלתי, אמרתי, אולי לקחה משהו, הסתובב לה איזה בורג, מה היא עכשיו מדברת? רבי נחמן היה באיזה פאב, מה עובר עליה? שהיא שואלת אותי כאלה שאלות. אבל מיד היא מסבירה לי למה היא התכוונה. היא אומרת לי, תראה, ישבנו קבוצה, בחורים, בחורות, היא אומרת, מ-10 בלילה, עד 2 בלילה, אנחנו רק מדברים על רבי נחמן, על סיפורי מעשיות של רבי נחמן, עצות של רבי נחמן, אז אני שואל אותך, מה הוא עשה בפאב? אמרתי, לא, ברוך השם, זה לא איזה, הסתובב שם איזה בורג. שאלה, זו שאלה רצינית שהיא שואלת פה. אז באמת, השאלה היא באמת מאוד, שאלה מאוד הלכה למעשה. איך יושבים בתוך פאב, עושים מה שעושים, שותים וכן הלאה, ומדברים על רבנו. איך זה מגיע הדבר הזה? אלא, זה הסוד שרבנו, זה הצדיק שקשור לנשמות שלנו, לכן אנחנו מרגישים את החיבור איתו. זה סיפרתי לפני שנים, פגשתי איזה יהודי, לפני 8 שנים, פגשתי יהודי באומן, בראש השנה באומן, שאחר כך אמרתי לו, אחרי שהכרנו, התיידדנו מאוד, אמרתי לו, תראה, אני אגיד לך, אחרי שהכרתי אותך, אתה גילית לי חידוש גדול מאוד ברבנו. אמר לי, מה אני חידשתי לך ברבנו? אתה יודע, אני לא יודע כל כך את תורות רבנו. אמרתי לו, אתה חידשת לי מה זה, אין שום יוש בעולם כלל. אמרתי לו, אם רבנו יחזיר אותך בתשובה, אז עכשיו אני כבר מאמין שאת כל עם ישראל יכול להחזיר בתשובה. כי אם הוא יחזיר אחד כמוך בתשובה, אז אין יהודי שהוא לא יכול, אין דבר שהוא לא יכול להחזיר בתשובה. זה אחד המשוגעים הכי גדולים שיש בכדור הארץ. זה ארץ ישראל, זה קטנה, הוא לא יכול לחיות בארץ. זה צריך מקומות יותר משוגעים בארץ ישראל. הוא חי בחוץ לארץ. אז הוא סיפר לי שהוא סיפור אמיתי, וככה הוא ספר לי את זה מילה במילה. הוא אומר לי, יש מקום, הוא גר באיזה מקום ארצות הברית, יש מקום, יש שם מקומות מיוחדים, שמי שרוצה לשכוח שיש כדור הארץ, ויש בני אדם, ויש בריאה בכלל, הולכים למקום הזה, יש שם את הדברים המתאימים, את החומרים המתאימים, אתה 3-4 ימים לא יודע שיש כדור הארץ. אתה חושב שאתה עכשיו חי באיזה גלקסיה, אתה חלב, או באיזשהו מקום אחר, אתה לא יודע שיש כדור הארץ במקום הזה. ושם זה חריף. אומר, אני 3 ימים נמצא במקום הזה, אומר, אני יוצא משם, ואז הוא ישראלי ויהודי, ברוך השם, נשמה קדושה. היה איזה קרוב משפחה שלו כמה חודשים לפני זה, שדיבר איתו על רבנו, לבוא לאומן וכן הלאה.
אומר, אני יוצא מהמקום הזה, וצריך לדעת, זה מרכז בארצות הברית, לא פשוט, אני יוצא משם, אומר, בשתיים בלילה אני יוצא משם, אני רואה שלט רחוב ענק, אומר, הוא לקח אותי לשם, הייתי אצלו, אז הוא לקח אותי לשם, לראות את השלט הזה, זה משהו כמו 10 מטר על 15 מטר, השלט הזה, אומר, אני יוצא, אתם מבינים שעכשיו, מה זה היציאה מהמקום הזה החוצה? זה לחזור מגלקסיית החלב לכדור הארץ. עכשיו זה הנחיתה של החללית. החללית מתחילה ללחות עכשיו, הוא לא יודע בדיוק איפה הוא נמצא, בשבא או פה, או משהו בין לבין. אומר, אני יוצא בשתיים בלילה מהמקום הזה, אומר, אני רואה מולית, על הכרזה, על השלט הזה, השלט הענק, אני רואה שזה כזה מואר, עם כזה כל מיני ריצודים של אורות, נחמן מועמד. אומר, אני עומד שם, ואני אומר, הוא התחיל להתבודד, הוא התחיל לשאול את הקדוש ברוך הוא, מה אתה בא ואומר לי שאני צריך לנסוע לאומן, כי דיברו איתו על זה, מה אתה אומר לי שאני צריך לנסוע לאומן? התשובה שהוא קיבל, כן, אתה צריך לנסוע לאומן דחוף, באמת הוא הגיע לאומן, אז פגשתי אותו. אז זה רואים אפילו בדרך לא טבעית, איך הדברים מגיעים, אנשים, היה איזה יהודי שהלך לטפס, כמדומני זה היה בנפל, באיזשהו מקום, הגיע שם על איזה סלע, עשה איזה טיפוס על איזה הר, הגיע לאיזה סלע, מצא שם ננה אחלך מעומד. מזה הוא חזר בתשובה. אולי אני אספר סיפור, שבעצם אמרו לי לספר את הסיפור הזה, אז אני צריך גם לספר. עד עכשיו לא מצאתי הזדמנות, עכשיו הייתי לפני חודש, אצל הרב ברלנד שליטה, הייתי אצלו, אז שנכנסתי, בהתחלה אמר לי דברי תורה, אחר כך, מי שמכיר אותו, הוא גם אוהב לספר סיפורים, וגם קצת, לצחוק קצת. אז היה לידו שומר, אז הוא אומר, זה היה בבית חולים, אז הוא אומר לשומר, תיזהר ממנו, כאילו שהשומר ייזהר ממני. אז השומר מסתכל עליו, מה הוא צריך להיזהר? אז הוא אומר לשומר, תראה, יש לו אקדח. ותדע לך, מגמה שהוא רב, לא בדקו אותו, סמכו על זה, אבל יש לו אקדח, תיזהר, הוא יירה בך. אז הרב שואל, אז הרב אומר, תגיד, אתה חסין כדורים? אז השומר אמר לו, כן, כן, אז הוא יכול לראות, בי, אין שום בעיה, אני חסין כדורים. אז הרב אומר לו, תשמע, אומר לו, תשמע, עכשיו קראתי סיפור, אומר לו, זה סיפור אמיתי, אמרת שמות וכן הלאה, והוא התחיל לספר לנו זה. אז הוא אמר לי, תספר את הסיפור הזה. הרב אמר לי, תספר את הסיפור הזה. אז אני אספר את הסיפור הזה. אמר לי, זה היה יהודי בארץ, שהוא כבר ראה שמתחילים לעזור בתשובה, התחילו כבר יותר מדי הדתיים מול העיניים שלו, הוא כבר הרגיש שהוא נחנק מהדבר הזה, הוא החליט לנסוע לדרום אמריקה. התחיל לעשות טיול בדרום אמריקה, אמר, אם אני מוצא שם המקום, אני משתקע שם, לא רוצה לראות יותר כבר את ה... זה החבר שלי חזר בתשובה, וזה פתאום שיעור תורה פה, וזה שיגע אותו, הוא לא יכול לסבול את זה. אז הוא אמר, אני בא לדרום אמריקה. הגיע לדרום אמריקה, אמרו לו שיש שם איזה הר לטפס, על איזה הר גבוה לטפס על ההר הזה, וזה רק גיבורים יכולים לעשות את זה, וכן הלאה. והוא קיבל על עצמו, כזה אוהב הרפתקאות, קיבל על עצמו, עלה לאיזה, לא יודע, לא זוכר, הוא אמר לי את הגובה, משהו כמו 4,000 מטר לטפס, משהו כזה, טיפס, הגיע עד לפסגה של ההר. עומד על הפסגה של ההר, רק שמיים, נוף, לבד על ההר הזה, ככה כולו רגוע, כולו מקבל את הרגיעה של הבריאה, אומר, ופתאום, ככה, זה הוא בעצמו מספר, ופתאום הוא שומע מאחוריו צעקה, באה הצעקה, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. מסתבר שהיה איזה ברסלב אחד חוזר בתשובה שגם הוא אוהב לטפס על הרים. הוא עלה אחריו, הגיע לשם, איך שהוא ראה את זה, הוא כך התפעל בכל מה שקורה, אז הוא צעק שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. הוא מסתכל, הסתובב ככה בתדהמה אחורה, נהיית לראות, מי שבהר בדרום אמריקה צועק פה שמע ישראל. פוגש את הברסלב הזה. אמר לו, מה אתה עושה פה? אמר לו, מה אתה עושה פה? הוא אומר, אני אוהב לכבוש שרים. הוא אומר לו, גם אני. ואז בקיצור ישבו, עשו שם שיחת חברים שעתיים. ירדו מהר, שניהם חוזרים בתשובה. אז זה, הקדוש ברוך הוא, מסובב אותנו, בכאלה סיבובים בכדור הארץ, הכל הכל בעצם, בסופו של דבר להחזיר אותנו אליו. צריך לדעת, כל הסיבובים בכדור הארץ, זה הכל בשביל להחזיר אותנו אליו. מי שמדיג את כל הדבר הזה, מבחינת הצדיקים זה רבנו, רבנו עושה את כל הדבר הזה, הנשמות מרגישות את זה, מרגישות שרבנו מדבר אליהם. לכן העצות, הדרך של רבנו, זה למעשה העצות והדרך שלנו. זה מתאים לנשמות שלנו, זה מתאים למקום שלנו, ואנחנו מרגישים את זה, כמו שהגמרא אומרת, שיש דברים שאדם מרגיש, אפילו שהוא לא מבין, רק הוא מרגיש שיש פה אמת. הוא לא יכול, אם תשאל אותו למה, הוא לא ידע להסביר לך.
רק זה מה שהלשון בגמרא, איהו לו חזילה, מזלה חזילה. מזלה של האדם, מזל האדם זה נקרא הנשמה הפנימית שלו. היא מרגישה, למרות שבשכל הוא לא מבין, זה הרגשה כזאת פנימית. אחת הנקודות שאנחנו יכולים לראות את כל הדבר הזה, שרבנו גילה לנו למעשה, סלה לנו דרך חדשה, זה מסיפור של רבנו בעצמו. רבנו מספר, מי שיודע קצת סיפור חייו של רבנו, רבנו היה עבד מאוד, מגיל צעיר מאוד עבד על הקדושה. אחד הדברים לעבוד על הקדושה זה להתחתן. החתונה זה עבודה על הקדושה. אז רבנו כל כך רצה שהכל יהיה בקדושה, הוא התחתן, רבנו התחתן ביום הבר מצווה שלו. שאפילו לא יהיה יום אחד שהוא לא יהיה זה. זה לא שייך אצלנו היום, אבל זה אצל רבנו כזה בחינה. ואחרי החתונה, רבנו היה בכפר, אצל חותנו, ובשנים האלה, היה שם בערך בין 4-5 שנים, ובשנים האלה רבנו הלך בדרך של סיגופים, בדרך של תעניות. רבנו לא התענה שני וחמישי, רבנו היה עושה תענית משבת לשבת. זאת אומרת, מה זה משבת לשבת? מלווה מלכה עד, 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 עד הקידוש של ליל שבת, לא לטעום כלום. רבנו עשה, היה שנה אחת שרבנו, כל השבועות שאין בהם יום טוב, רבנו התענה בשנה אחת את כל השבועות האלה. זה דבר שהיום קשה לנו אפילו להבין, כמה פעמים הוא היה בחלישות עצומה מאוד, והוא התחנן לקדוש ברוך הוא שיהיה לו את הכוח לסבול את זה. והוא הגיע למצבים מאוד מאוד לא פשוטים בדבר הזה. אחרי שנים, רבנו אמר, עכשיו, אחרי שגיליתי את הדרך של התפילה, אני מצטער על... אני יודע שכל הסיגופים האלה לא הייתי צריך לעשות אותם. אילו הייתי יודע את כוח התפילה, הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, כוח ההתבודדות, לא הייתי צריך לעשות את כל הסיגופים האלה. לא הייתי עושה את זה. מדוע? אומר רבנו, ועכשיו גילו לי שעל ידי תפילה והתבודדות, אתה יכול לפעול הרבה הרבה יותר מכל הסיגופים. השינוי הזה שרבנו גילה בעצמו, בעבודה שלו, הצדיק לא עובר על עצמו רק בשביל עצמו. הוא עובר את זה בעצם בשביל כל הדורות. זה מה שרבנו, הדרך הזאת זה גם בשבילנו. עד הבעל שם טוב, עד תלמידי הבעל שם טוב, זה היה הדרך. תעניות, סיגופים, גלגולי שלג, ועוד ועוד כמה, והמהלכים כאלה. אבל עכשיו רבנו גילה, עכשיו זה דרך חדשה. זה הדרך ליצור קשר על ידי דיבור, על ידי התחברות עם הקדוש ברוך הוא, השעה ההתבודדות, השחרית שאנחנו מתפללים, אומרים תיקון הכללי, ועוד חלקים בתוך התפילה, זה התיקון של הדורות שלנו. זה מה שרבנו אומר פה, אמונת חכמים, זה להאמין לצדיקים האלה בכלל, ובפרט לרבנו, שעכשיו זה דרך חדשה לגמרי. רבנו זה עניין חדש עכשיו, הוא בא לגלות בעולם, דרך חדשה, עד כמה, כל דיבור שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, בעצם הופך את כל העולמות, מתקן את הכל. בדורות שלנו כמעט לא מצוי, שצריך באמת תעניות וסיגופים, יש ודאי מקרים מיוחדים שכן, אבל בכלליות, והכלליות הדור לא צריך את הדרך הזאת, והעיקר זה העניין של ההתבודדות, התפילה עם הקדוש ברוך הוא. אבל בתוך זה, אומר רבנו, יש גם בחינות פרטיות בתוך הדרך של התפילה וההתבודדות. ומה הבחינות הפרטיות? יש כמה חלקים בתפילה, בהתבודדות, יש כמה חלקים. לדוגמה, לפעמים אנחנו באים לבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה, זה תשובה. לפעמים אנחנו באים לבקש בקשות מהקדוש ברוך הוא, זה תפילה כבר אחרת, לחזור בתשובה בתפילה, לבקש סליחה, או לבקש דברים, זה שתי סוגים של תפילות אחרות, שניהם אמת, שניהם חשובים, אבל זה שתי דברים שונים. אומר רבנו, יש כמה חלקים בדרך של התפילה, החלק החשוב ביותר בדרך של התפילה, זה העניין של להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. זה בעצם עיקר תיקון הדורות שלנו, זה העניין הזה של התודה. זאת אומרת, בכלליות זה תפילה, ובפרטיות זה העניין של תודה. לפני כמה זמן מישהו בא ואמר לי, שאומרים להגיד תודה, מה הכוונה? בסדר, אני בא להתבודדות, אני אומר לקדוש ברוך הוא 13 פעמים תודה, מה אני צריך להגיד לו, עוד פעם 14? מה חסר לו את הפעם 14? מה יש לי עבודה בתודה? אז אמרתי לו, מה שרבי נתן כותב בלקוטי הלכות, העניין של תודה זה לא רק לבוא ולהגיד תודה. באמת יש פה עבודה אחרת, קודמת לעניין של להגיד תודה, שזה עבודה של התבוננות, עבודה של מחשבה והתבוננות, והעבודה וההתבוננות הזאת היא למעשה עיקר התיקון שלנו, ההתבוננות הזאת. ומה זה ההתבוננות? היום אנחנו רואים, נגד עינינו אנחנו רואים, קוראים לנו לפעמים דברים טובים, לפעמים קוראים לנו דברים לא טובים.
לפעמים קוראים לנו דברים נעימים, לפעמים קוראים לנו דברים לא נעימים. אז שמישהו בא ונותן לנו מזוודה עם 10,000 דולר, אמרנו פעם, שיש עניין, אם מישהו רוצה לתת לנו 10,000 דולר, להגיד לו, אם הוא יכול, לארגן 10,000 דולר שעדיין אף אחד לא נגע בהם. זה, יש בזה קדושה מיוחדת, זה אור מיוחד יש בהם. עדיין לא משמשו אותה, זה לא יתקלקל על ידי מחשבות של בני אדם. אז בוודאי שזה דבר נעים. אבל אם מישהו היה איזה סיבוב, סיבות וזה, ולקח מאיתנו 10,000 דולר, זה לא נעים. זה נעים וזה לא נעים. החיים שלנו מחולקים, הרבה פעמים, למצבים שמאוד נוח לנו, טוב לנו, נעים לנו שזה קורה, ויש מצבים שלא נעים ונוח לנו שזה קורה. מה העבודה שלנו? מה העבודה היסוד למעשה של האמונה והתפילה והעבודה של הדור הזה, של הדורות האלה? זה להסתכל שגם במקום שזה לא נעים, שזה לא נוח שזה קרה לי דבר הזה, וזה צמצום, זה איזה סוג של, עכשיו ירד עליי איזה סוג של גבורות וקושי שקרה לי, להיכנס בעבודת המחשבה וההתבוננות, כמובן אפשר לעשות שיחות חברים מהדבר הזה, ולהתבונן בעומק הדבר שבעצם יש בתוך זה טוב גדול מאוד גנוז בתוך ההסתרה הזאת, יש פה ערפל, יש פה ענן, נכשלתי, נפלתי, עשו לי כך, פגעו בי כך, לא, כל מיני הדברים שקורים לנו היום בחיים, העבודה שלנו זה להבין שבתוך הענן הזה, בתוך החושך הזה, מה יש בתוך החושך הזה? את החסדים הכי גדולים של הקדוש ברוך הוא. זה מה שכתוב בתורה, רבנו אומר את זה. ומשה ניגש אל הערפל, אשר שם האלוקים. זה הכוח של הצדיק, זה להיכנס לתוך הערפל, אל תוך העננים של החיים שלנו, מה שעובר עלינו ולהבין, הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך זה. הוא בעצמו עשה את זה, ולמה הוא עשה את זה? כי יש בזה איזו טובה גדולה מאוד מאוד גנוזה בתוך הדבר הזה. מה הטוב זה? עכשיו באתי חבר שלי טוב, או אשתי, או אישה עומד בעלי, או הערים אומרים הילדים. מה, זה שהוא עכשיו קטל אותי בחרב ובחנית, או שיגע אותי לגמרי, איזה ביזיונות, כמה הוא ירד עליי. מה זה? לפי העבודה של האמונה, לפי העבודה של התודה, זה להבין, כן, עכשיו הוא קילל אותך, הוא ביזה אותך, זה המתנות הכי גדולות שקיבלת. קיבלת פה מתנות, קיבלת פה מתנות גדולות. מה זאת אומרת מתנות גדולות? אולי אני קודם כל אפתור אותו את הבעיה, אני יודע איך לפתור אותו את הבעיה. יש 13 שיטות חיסול שיורדים לי תוך 3 שניות לראש, אולי אחרי שאני אעזור לו להגיע לתיקון הכללי שלו, אחר כך אני אתחיל לראות שיש בזה דברים טובים. כל הנקודה זה בדיוק לא לעשות את זה. כל הנקודה זה לראות את הטוב הגנוז בתוך הערפל הזה. זה עבודה מאוד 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 עמוקה הדבר הזה. אחרי שאנחנו עושים את העבודה הזאת של ההתבוננות, אמרנו גם אפשר לעשות את זה מתוך שיחה של חברים ביחד, אחרי שעושים את העבודה הזאת, אז לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא תודה. התודה שאומרים לקדוש ברוך הוא אחרי זה, זה כבר עניין אחר לגמרי. בשעה שאנחנו עושים את העבודה הזאת, רבנו אומר דבר נורא מאוד, דבר נורא מאוד, אומר, על ידי העבודה הזאת, זה כולל את כל התיקונים שהיו כל הדורות, כל הסיגופים, כל התעניות, הכל זה כולל בתוך העבודה הזאת. אם נזכה, אם אנחנו נזכה ללכת, בימי חיינו, מתוך שיר ושבח ועודה לקדוש ברוך הוא, וזה מלחמה, זה מלחמה, שעובר צמצום על האדם, זה ממש דבר מאוד מאוד לא פשוט. לא פשוט עכשיו מישהו גזל ממני, רק לפני שעה גזל ממני $1,000, לפני שאני הולך לפתור אותו בעיות, קודם כל אני הולך להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. לא יודע למה, אם זה קרה זה לטובה. לבוא זה מלחמה פנימית מאוד מאוד קשה, זה כל הדמים בתוכנו מתנגדים לזה. מה הבעיה? מישהו פעם שאל אותי, מה הבעיה אם אני קודם אראה בו ואחר כך אני אגיד תודה? קודם כל אני אעזור לו. אני אעזור לו להגיע לתיקון הכללי שלו, ואחר כך אני אלך להגיד תודה, יהיה לי גם יותר קל, יהיה לי בלב כבר, יהיה לי נוח להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. אני יודע שבעיה אחת פתרתי, עכשיו אני צריך להתמודד עם התודה. אמרתי לו, תראה, זה רעיון מצד הסברה, זה סברה נשמעת מה שאתה אומר, אבל בשעה שדוד ברח מאבשלום, ושימי בן גרה יצא וקילל אותו כללה נמרצת, ונמרצת, הזכרנו את זה, כתוב, ראשי תיבות, נועף, ממזר, רוצח, צר, תועבה, ברור השם, את כל השבחים האלה הוא שיבח את דוד המלך, שימי בן גרה. לפי האמת, שימי בן גרה באמת חייב מיטה. באותו רגע שימי חייב מיטה. היה איתו גיבור גדול, אבישי בן צוריה, היה שר צבא שלו באותו זמן של דוד המלך, ולדוד המלך היה מותר להרוג את שימי בן גרה, כי הוא נקרא מורד במלכות.
מה אומר לו דוד, דוד המלך? קודם כל, השם אמר לו כלל. קודם כל, השם שלח אותו. השם שלח אותו. באמת, אחר כך, לפני שהוא מסר את המלוכה לשלמה המלך, אמר דוד לשלמה המלך, תדע לך, אתה צריך לפתור את הבעיה עם שימי בן גרה. למה? דוד המלך אמר את זה לשלמה המלך, לא בגלל כעס, הוא כעס על שימי בן גרה. הוא ידע שבשמיים הוא חייב מיטה על, על מה שהוא קילל אותו. אז הוא אמר לשלמה המלך, עשה כחוכמתך לעזור לשימי בן גרה, להגיע לתיקון שלו. אבל זה כבר אחרי שדוד שתק, ואמר לקדוש ברוך הוא תודה, ואמר, השם אמר לו כלל, עכשיו הוא באמת דואג לשימי בן גרה. ושלמה המלך נתן פתרון טוב לשימי בן גרה. הוא אמר לו, מה הוא אמר לשימי בן גרה? הוא אמר לו, אתה יודע אתה חייב מיטה, אבל אני נותן לך תנאי, מעצר בית. מה זה המעצר בית? אל תצא מירושלים. כל עוד אתה לא יוצא מירושלים, בזה אתה מתקן את האבון שלך. אחרי כמה זמן, שימי בן גרה עזב את ירושלים, ושלמה המלך הוציא אותו, הרג אותו. אבל באמת, הם לא הרגו אותו בגלל שהם כעסו עליו. הם הרגו אותו כי זה היה הדין, זה היה הלכה. הוא היה חייב מיטה, אם הוא לא היה מקבל את המיטה פה, הוא היה ננש למעלה. יותר טוב לשימי בן גרה שהנישו אותו פה. אז פה רואים, קודם כל לומדים את העבודה של דוד המלך, זה שדוד המלך, קודם כל, קיבלת את הצער, קיבלת את הביזיון, השם אמר לו כלל. השם אמר לו כלל. אמרנו, הזכרנו זה כמה פעמים בעבר. אומר הזוהר הקדוש, בשעה שדוד אמר המלך, אמרת דוד את המילים האלה, השם אמר לו כלל, יצא בת קול ואמרה, זכית להיות מלך המשיח, רגל רביעית של המרכבה. על הדיבור הזה, שיכל לקבל את הביזיון באהבה, על הדבר הזה זכה להיות מלכה משיחה. דוד המלך לא היה בטלן. כל לילה חצות, שירות, תשבוכות לקדוש ברוך, הוא מנהיג את עם ישראל, כל כולו תורה, תפילה וזיכוי הרבים. כל העבודה הזאת של דוד המלך, אומרים חז"ל, הוא לא זכה להיות מלכה משיחה, מלך המשיח. על מה הוא זכה? על זה שהוא שתק על הביזיון. קיבל את זה באהבה. זה הנקודה הזאת שבתוך שעה קשה כזאת, כזה ענן, כזה ערפל, היה לדוד המלך. פה ראית את הקדוש ברוך הוא, זה התיקון הכי גדול. זה יותר גדול אצלך עכשיו מכל מה שעשית עד עכשיו. מכאן אנחנו לומדים את היסוד הזה, את היסוד הגדול הזה, של שאדם לומד לראות את החסדים הגנוזים בכל דבר ודבר. כל דבר, איפה מה שעובר עלינו, וזה מלחמה. זה מלחמה יומיומית, זה כל הזמן מעמדים אותנו בניסיונות, עוד ועוד ניסיונות, אבל תמיד צריך לזכור, האדם שעושה את ההשתדלות הזאת, הוא יזכה, ברגע הניסיון זה קשה, זה ערפל, אתה לא רואה את האור, אבל ברגע שעשית את העבודה הזאת, אתה לא יודע כבר מה מחכה לך מעבר לזה. שמעתי כמה וכמה פעמים מהרב ברלנד שליטה שאמר, שעובר איזה ביזיון, צר על האדם, למה הדבר דומה? אומר, אתה עשית עכשיו זכוכית יקרה, במרפסת, בבית, עשית זכוכית יקרה, זה כל מטר מרובע, זה 1,500 שקל, זה משהו קריסטל, נדיר מאוד. היה שם איזה יהודי, עבר ברחוב, ליד הבית שלך, ראה את הזכוכית הזאת, התרגז, מה אתה עושה כזאת זכוכית? היהודי הזה, היה לו ביד, היה לו סקית יעלומים, ששווה כמה מיליונים, היה לו ביד. הוא רואה את הזכוכית היקרה הזאת, הוא התרגז עליה, תפס את הסקית היעלומים, קשר אותה טוב טוב, מרוב העצבים שלו, קשר אותה טוב טוב, זרק אותה בכל הכוח על הזכוכית, שבר לו את הזכוכית וברח כל עוד רוחו בו. הוא מפחד עכשיו שיתפסו אותו. אומר, אז הרב אמר, אתה עכשיו נמצא בבית, מה אתה עושה? אתה מתרגז עליו, הוא ביזה אותך, צייר אותך, אתה מתחיל לרדוף אחריו. הוא אומר, לא, תשתוק, חכה רגע בבית, חכה עוד שנייה בבית, את פתאום תראה מה יש לך בבית. יש לך פה עכשיו, הזכוכית הזאת שווה 6,000 שקל, אבל יש לך עכשיו כמה מיליונים בתוך הבית. אבא אמר, כל ביזיון זורקים לך יעלומים לתוך הבית. עכשיו אתה הולך וכועס על זה שזרק לך את היעלומים. אז הוא אמר, תרדוף אחריו, אבל תרדוף עליו, תגיד לו תודה, ולהגיד לו אם הוא יכול מחר עוד פעם לבוא ולבזות אותך, אתה רוצה עוד שקית יעלומים. זה לא מספיק, שקית אחת. אז פעם, אז הרי לפני שנים, אז הרב היה מקרב אתך, החסידים בבני ברק, הוא היה גר בבני ברק, היה מקרב אותם. אז היה איזו חסידות אחת שהתרגזה עליו, על זה שהוא מקרב את התלמידים שלהם. אז החסידים האלה אמרו, צריך לפתור איתו את הבעיה. הם ידעו שהוא הולך להתבודד בצומת מורשה, יש שם יער, קוראים לזה אור המחיה, כבר 50 שנה שם יש התבודדות כל יום. ידעו שהוא מתבודד שם, הם באו לשתי חבר'ה מרמת המידר,
יש שם חבר'ה טובים, מה שנקרא, יודעים איך להתמודד עם בעיות, בהוויות חיינו, ונתנו להם קצת כסף, אמרו לו, תראו, פלוני ופלוני מתבודד באיזה מקום מסוים, לכו, אל תזיקו לו יותר מדי, אבל כמה סתירות מאוד יועילו לחינוך שלו, זה מצד דין חינוך הם רצו לעשות את זה, שלחו אותה מצד דין חינוך לתת לו קצת מכות. באמת הם עשו את זה, קיבלו כסף, עשו את זה, הלכו, סיפור שאנחנו שמענו את זה מהם עצמם, מהשני הבחורים האלה בעצמם. באו, מה, באו, הרביצו לו, נפל על הרצפה וזה, נתנו לו קצת מכות והלכו. אז איך שהם הסתובבו והתחילו ללכת, הרב מיד קם על הרגליים, התחיל לרוץ אחריהם. אמר להם, חכו, חכו רגע, מה הוא רוצה ביטלו עכשיו? הוא הגיע, הוא הוציא כסף, הוא אמר להם, אני אבקש לכם, תבואו גם מחר. אתה יודע מה קרה? שניים חזרו בתשובה. היום הם תלמידים בישיבה שלו, הדבר הזה. זה הבחינה, ומשה ניגש אל הערפל, אשר שם האלוקים, זה לראות את הקדוש ברוך הוא, ואדם נלחם על זה. זה מלחמה, מדוע? עכשיו אתה רואה קושי. אתה רואה קושי, אתה אומר, מה יהיה מחר? אני לא יודע איך אני אסתדר מחר. לא יודע מה הולך פה לעשות. וזה נספר לסיום, כי ממש יש משהו מאוד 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 דחוף בירושלים, ממש אני צריך לטוס לירושלים, רק אני אספר לכם, סיפור אחרון, לפני כמה שנים, פגשתי איזה יהודי, וברוך השם, הוא זכה לחזור בתשובה. עכשיו, איך הוא זכה לחזור בתשובה? יש כזה דבר, מן הסתם מוכרים את המושג הזה, היה לו איזה סכסוך בעולם התחתון, לא התנהג כל כך יפה, מה זאת אומרת לא התנהג יפה? הוא ירה בשלושה אנשים, זה היה הבחידה שלו, זה, והתחילו לחפש אותו, טוב, הוא ברח לחוץ לארץ וזה, בסוף הוא ראה שהוא לא נחלט מזה, אז מישהו אמר לו, לפני שנים אמר לו, תלך איזה, לך לרב ברלנד, הוא יעזור לך. זה באמת לפני, בערך, לפני 15 שנה, הוא הגיע לרב, אז לא בזה, במקרה הייתי אצל הרב כשהוא הגיע, אז הייתי בפגישה הראשונה שלהם. איך שהוא הגיע, חפשים אותו, עולם התחתון, לראות בו, להרוג אותו, איך שהוא הגיע, הרב חיבק אותו וזה, התחיל לפתור לו את הבעיות, את הבעיות שלו. אז עם שתיים, מתוך השלושה, הוא פתר את הבעיה. היה הסולחה, היה זה, השלישי הוא הכי בעייתי שם, ואותו יהודי, אנחנו התיידדנו מאוד, אותו יהודי, אמר לי, אתה יודע מי זה השלישי הזה? זה אחד האנשים הכי מסוכנים במדינה, זה פחד, אחד הדברים הכי מפחידים זה להתעסק, אתה לא יודע איפה הוא נמצא, אתה לא יודע מאיפה הוא יבוא אליך. עכשיו, הוא אומר, מה זאת אומרת, הוא לא יוותר לי בשום פנים באופן, אני יריתי בו. לא הרגתי אותו, אבל פצעתי אותו, הוא לא יוותר לי בשום פנים באופן. אז הוא בא לרב, אז עם שתיים נפטרה הבעיה באיזושהי דרך. אבל עם השלישי לא נפטרה הבעיה. אז הרב אמר לו, תשמע, התיקון שלך זה, אתה הולך ברחוב, אתה לא הולך עם נשק, אתה לא הולך עם שום נשק, אפילו אבן אתה לא מרים, וזה דבר אחד. דבר שני, אתה לא מסתכל אחורנית. היהודי הזה סיפר לי, אחר כך התיידדנו מאוד, היהודי הזה סיפר לי, אומר, תדע לך, כל הליכה ברחוב, אני עברתי 1,000 מיטות. 1,000 מיטות בדין עברתי כל הליכה ברחוב. אתה יודע, רק תן לי להסתכל אחורנית. בסדר, אבל אני צריך שירו בי, בסדר, ירו בי. הפרות שאני אראה. אומר, אתה יודע, איזה השתוקקות הייתה לי, רק להסתכל אחורה, בסדר, לא אעשה שום דבר, רק תן לי להסתכל אחורה. אני אומר, והרב כל פעם שאני פוגש אותו, אומר לי, אתה לא מסתכל אחורה ברחוב. אומר, אתה יודע איזה התבודדות היה לי, רק מהתיקול הזה? אומר, מהבית עד למכולת, עוד איזה דבר שאני צריך לעשות, אני הרגשתי 1,000 פעמים שהורגים אותי, רק מהצער הזה לא להסתכל אחורה. אבל הוא זכה לקיים את העצה הזאת, קודם כל הוא רץ לשדה וצעק שם על הקדוש ברוך הוא, הרבה הרבה צעקות על הדבר הזה. אבל רואים, אתה עשית כזאת עבודה של אמונה בקדוש ברוך הוא, איך הקדוש ברוך הוא מסובב סיבות מופלאות ביותר, איך הוא מסובב סיבות. אותו יהודי שהוא פחד ממנו, שהוא באמת, הוא אמר לי, זה בן אדם תורף, זה אי אפשר בכלל לדעת מאיפה הוא בא. אותו יהודי, עברו 4 שנים, הוא נעלם לגמרי, נעלם לגמרי. בעתיים זה, היהודי הזה, בעתיים ככה הסיפור היה, שהרב היה מתקשר אליו כל יום ב-6:45 בבוקר, הוא אומר לו, נניח קוראים לו רובן, אמר לו, רובן, אני מתקשר אליך ב-7:45, כי אני לא רוצה עכשיו להפריע לך לתפילה, אז אפריע לך לך תפילה. הוא אומר, ככה התחלתי להתפלל. כל בוקר הוא מתקשר אליי ב-7:45, אומר לי, אני מתקשר לך ב-7:45, שתהיה כבר אחרי התפילה. הוא לא אומר לו, קום תתפלל. הוא אומר לו, אני יודע, אתה קבי מתפלל. הוא אומר, ככה התחלתי להתפלל. ברוך השם, כבר עברו הרבה מים, עברו שנים, הוא כבר,
הוא ידע שהסיפור הזה עם היהודי הזה עדיין בעייתי, אבל הוא כבר נעלם, הוא נעלם מהאופק, עברו כבר שנים. עבר בערך 4 או 5 שנים הסיפור הזה, יום אחד בא אליו מישהו שהוא מכיר, הוא אומר לו, תשמע, אותו אחד שיש לו את החשבון איתו, הוא שלח אותי אליך. הוא אומר, הוא פחה, אמר, התחלתי לחשוב, הוא מתעורר שוב פעם כל העניין. הוא אומר, לא, עכשיו זה עניין אחר לגמרי. יש לו איזה משבר בחיים שלו, הרודף הזה, יש לו איזה משבר בחיים שלו, והוא שבע שאתה מקורב לרב ברלנד, אז הוא רוצה שתעשה לו טובה אם אתה יכול לקחת אותו לרב. אצל הרב, אני הייתי שם לפני כמה שנים, כל הסיפור הזה נסגר אצל הרב, ברוך השם, וזה. אז זה כל מיני הערפל שעוברים לנו בחיים, אם אנחנו צריכים לעשות את העבודה הזאת של האמונה, ובפרט לראות את העבודה של רבי עקיבא, שמה רבי עקיבא היה אומר? כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, הכל לטובה, והיה לו עבודה של מסירות נפש גדולה מאוד לרבי עקיבא בדבר הזה, כשאדם זוכה לעשות את העבודה הזאת, צריך לדעת, שמה אתה זוכה לראות ממש עין בעין את הקדוש ברוך הוא, שמה אתה תקבל את החסדים הכי גדולים, דווקא מהעבודה הזאת, אתה תראה את הניסים הכי גדולים בעולם, אתה תראה דווקא מהעבודה הזאת. זה קשור לנקודה שאמרנו, אמונת חכמים, שזה מה שרבנו גילה לנו, שבכלליות היום, הדרך של התפילה, ההתבודדות, זה מחליף את התעניות והסיגופים. ויותר בפרטיות, זה העבודה הזאת של התודה. והעבודה של התודה זה, לראות את הטוב הגנוז בכל דבר ודבר. זה כל העבודה שלנו בעולם הזה. וזה כולל את כל התיקונים. עכשיו זה באמת לסיום, אני אסגור את הספר, אני כל פעם, זה, לא, מצד השורש שלי, אני אוהב לספר סיפורים, אז אספר סיפור אחרון, זה סיפור אחרון. הסיפור הזה גם יש לו סיבה שאנחנו מספרים את זה, שיהיה לעילוי נשמת יהודי מאוד מאוד יקר, אפילו חלק מהאנשים הכירו אותו, אברהם אבוטבול. מי שזוכר, לפני שנים היה מגיע איתנו לפה לחולון, ואברהם היה יהודי יקר מאוד, היינו מאוד מאוד ידידים טובים. הוא קיבל את המחלה, וזה היה במהירות. פתאום זה התפשט אצלו במהירות עצומה המחלה, בסך הכל היה חולה בערך חודשיים ונפטר. בראש השנה האחרון של חייו, הוא נפטר אחרי סוכות, בראש השנה האחרון של חייו, כבר ודאי שלא היה שייך שהוא יבוא לאומן, הוא שכב כמובן בהדסה עין כרם, במחלקה של המחלה. כשנחתי בארץ, אחרי ראש השנה, התקשרו אליי ואמרו לי, תבוא מיד לאברהם, כי זה ממש כבר יכול להיות השעות האחרונות שלו. אז מיד נסעתי לאברהם, ואז נשארנו לבד, אברהם אני. הוא היה בן, אברהם כבר היה בן אירפול ללא אירפול. אבל לא היה עדיין זה. ואז הוא אמר לי ככה, זה היה המילים שלו היו. אמר לי, הראש השנה הזה, הקדוש ברוך הוא לימד אותי תורה. אמרתי לו, מה הוא לימד אותך? הוא אמר לי, הוא לימד אותי שבכל דבר ודבר שאני מסתכל, תמיד לחפש את הטוב הגנוז בתוך הדבר הזה. אז היה שאנחנו מדברים על העניין הזה של התורה, לחפש את הטוב הגנוז, זה תורה שהקדוש ברוך הוא לימד אותה. צריך לדעת את זה. ככה, אני מאמין באמונה שלמה שכפשוטו. זה היה ככה. אז זה מה שרבנו אומר, שהצדיקים ששייכים לדורות שלנו, שייכים לשורש לשמותינו, הם מלמדים אותנו מהם הדרכי התיקונים שלנו. עכשיו זה כמעט, אולי בפרטיות, יכול להיות מציאות שאדם שייך אצלו תעניות, סיגופים וכן הלאה, אבל בכלליות זה כמעט לא מצוי, זה דרך אחרת. זה הדרך שהצדיקים בכלל ובפרט רבנו מלמדים אותנו את העניין של התפילה, העניין של ההתבודדות, אתה בא לשדה, אם עכשיו אין לך התעוררות, תשים איזה קצת מוזיקה, תתחיל לרקוד, תשמח את עצמך, תגיד לשם תודה, תוך כדי ריקוד, תשמע מוזיקה, תגיד לקדוש ברוך הוא תודה, אתה יודע לנגן, עוד יותר טוב, זה בכלל מעלה, אתה שיר, לא משנה, העיקר זה, העבודה הזאת של להתחבר בלב עם הקדוש ברוך הוא, וזה מה שרבנו גילה, זה כולל את כל התעניות, זה כולל את כל הסיגופים, את כל מה שאנחנו צריכים לתקן, זה כולל את הכל הדבר הזה, העבודה הזאת, יהיה רצון שנזכה לזה.